ובהמשך המהדורה, הפקקים המתארכים בכבישים שצפויים להחריף עוד יותר בשבוע הבא אם עבודות הרכבת יידחו. העניין הבא, היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט תוקף הערב בחריפות את שורת יוזמות החקיקה של הליכוד, בדגש על החוק שיאסור על המשטרה לפרסם המלצות להגשת כתבי אישום. הנה קטע מהדברים שלו. יש פה מקבץ שקורה ממש בחודשים האחרונים וגם בימים האחרונים של הצעות חוק שצריכות להטריל את מנוחתו של כל אחד, והדבר הזה בוודאי מטריל את מנוחתי שלי. התוצאה הזאת של שילוב אותן הצעות חוק עלולה להיות קשה מנקודת המבט של שלטון החוק והאינטרס הציבורי. היא עלולה לפגוע בזכויות אדם, היא עלולה לפגוע קשה במנגנוני ההגנה של מנהל תקין ומניעת שחיתות שלטונית, וגם עלולה לפרוט את עקרון היסוד של שוויון לפני החוק. פרשת העצור.